שלוש שעות הפגזה נותרו במשק שמונה רובים וארבעה סטנים שפעלו נגד גדוד צבא מאורגן ומצויד שהסתייע במטוסים, במשוריינים ובטנקים. המצב נראה לאחר ייאוש. המתקיפים לא הרגישו כמעט את אש הרובים והסטנים, אך הפגזת התותחים נפסקה ואנשי המשק החלו להרים ראש מתוך תעלות הקשר בן שכבו. בחזרה לנקודה בנסגרים מעגלים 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 איך שאנחנו נשארים בסיבובים של החיים נאחזים באנשים מעגלים מעגלים איך שאנחנו נשארים מתוארים ליום חדש חוזרים לשוב מנסים אולי הלילה נשאר אם שוב תבואי לבקר העדינות שלנו יחד יש בה משהו מסנבר להיזרק אל תוך הלילה להשתכר מאור אחר להתנפץ אל החיים להאמין לא לוותר מעגלים מעגלים איך שאנחנו נשארים בסיבובים של החיים נאחזים באנשים מעגלים מעגלים איך שאנחנו נשארים